אנחנו אוחזים בפרק חובוב בתניה בחלק השני בעמוד למד ג' והנה עיצה יעוצה. דיברנו בריחות על המעלה של שמחה ועד כמה העצבות מושללת בתכלית. אמרנו שבאופן כללי הדברים שגורמים לאדם להיות בעצבות יכול להיות ממילה דאלמה, כמו רוב האנשים שיש להם חיסרון בדבר גשמי, אז זה גורם להם עניין של עצבות, או ממצב רוחני, מילה דשמיה, שאדם נכשל באיזה דבר בלתי רצוי, זה מביא אותו לידי עצבות. אנחנו נראה היום איך האדם יכול לתאר את עצמו גם מזה וגם מזה. בהתחלה נדבר על העיצה, איך האדם מתאר את עצמו מעצבות ממילה דעלמה. הנה עיצה יעוצה לתאר ליבו מכל עצב ונדנות דאגה ממילה דעלמה. כלומר אפילו נדנות, אפילו שמץ של דאגה לכאורה, הרי זה דבר אנושי. שאדם שהוא תרוד מענייני העולם, יש אצלו חיסרון, אז זה גורם לו לעניין של עצבות, אפילו בבונך היום מזוינה, הוא דואג שמה יחסר לו בעניינים של פרנסה, לא רק בעניינים שהאדם דברים מיותרים. במקרה כזה, אם האדם חי בדמיון שהוא צריך להיות מיליונר גדול וכדומה, נו, אז זהו, צריך עיצה מאדם שיעמיד אותו במקום שלא יחיה בדמיון. אבל כאן מדובר על בעיות אמיתיות, שלאדם יש עצבות חס ושלום מדאגה שחסר לו בדברים שהם לכאורה מוכרחים. ואז האדם שואל את עצמו, איך אני יכול, לא לי, איך אני אהיה רגוע ויהיה שלב בזמן שחסר לי בדברים בסיסיים, עיקריים, שאני צריך אותם לחיי היום-יום. הודה זו אסלקויל, אמר רבותינו זכרונם לברכה, כשם שמבורך לתוי וכולו, פירשו בגמורה לקבולה בשמחה. בעצם הגמרא אומרת, ככה נפסק להלכה, שאדם חייב לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. זה הרי בלתי אפשרי. על הדברים הטובים מברכים הטוב והמיטיב, על דברים רעים מברכים דיין האמת. כשאתה אומר הטוב והמיטיב, אתה מודה להשם על דברים טובים שקרו לך, אז אתה עושה את הדברים באופן אחר לגמרי. אדם לא יכול להיות בתנועה שטוב לו ולא טוב לו להיות בתנועה שווה. זה בלתי אנושי. הגמרא שואלת איך זה יכול להיות. גם מצד נוסח הדברים אנחנו לא מברכים את אותו נוסח, וגם מצד המצב הנפשי. אז הגמרא אומרת לקיבולה בשמחה. קיבולה בשמחה הכוונה לומר שאדם יקבל את הדברים ברגע של שמחה גם מתי שהוא לא קיבל מה שמגיע לו. מה זה שמחה? לקיבולה בשמחה. מה, שהוא ירקוד והוא ישמח באותם דברים שהוא לא קיבל כמו שהוא קיבל? אז בפשטות הכוונה לומר, לקיבולה בשמחה הכוונה לומר שהוא מבין שמכיוון שהקדוש ברוך הוא בעל הבית של העולם, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, אז באותם רגעים שמשהו נמנע ממנו זה לטובתו, ומכיוון שזה לטובתו והקדוש ברוך הוא בעל הבית, אז הוא יכול לקבל את הדברים בשמחה. ככה לומדים בפשטות. אלתר רבי אומר לקיבולה בשמחה, כלומר שנדרש מהאדם, וזה אפשרי על ידי עבודה, שאדם יקבל את זה כמו דבר שהוא שמח על טוב הנגלה. הרמב״ם כותב בפירוש המשניות שאדם יכבוש את הרגשות שלו, ומתי שהוא מברך דיין האמת הוא יברך את זה בדיוק כמו שהוא מברך על עניין שבשמחה. זה לכאורה דבר שזה בלתי אפשרי. יצא לי לפני כמה זמן לראות איזה יהודי שקיבל איזה בשורה לא טובה והיה צריך לברך דיין האמס. אז הוא אמר לי, תראה, כתוב לקבל את זה בשמחה, צריך לברך את זה כמו שמברכים, דבר טוב. ואני לא יכול לברך עכשיו ככה, אבל אני צריך הכנה. בקיצור, הוא התכונן כמה ימים. בסוף אני לא יודע אם הוא עשה את זה בדיוק ככה, אבל הוא אמר לי שהוא שמע את הבשורה, פשטות, יהודי ככה תמים, יראי שמיים. הוא אמר לי, אני יכול לברך את זה עכשיו, אבל זה לא... אני אברך את זה עכשיו באוינס. הוא אומר, לברך את זה, אני צריך להתכונן, זה לא בפשטות. היה לו שאלה אם הוא צריך לברך או לא צריך לברך. התקשר לרב, והרב אמר לו, אתה צריך לברך. צריך לברך. אמר, אבל אני צריך להכין את עצמי. לא יודע אם לקחו כמה ימים, אבל הוא הכין את עצמו כדי שהוא יוכל להגיד את הברכה, כל פונים בדרגה הראשונה, לקבל את זה בשמחה, להגיד שאני באמת, קדוש ברוך הוא ככה עשה, זה טוב, לקבל את זה באופן של שמחה. זה לכאורה לא אנושי.
איך אדם יכול לקבל דבר כזה רעה כמו דבר שווה לשמחה? הרי שאדם מתעשר, מקבל בשורה שהוא זכה וזה הגרלה, האדם היה עני וקיבל בשורה טובה, בוודאי שהוא שמח. אדם שהיה לו בית והיה לו נכסים והפסיד את הנכסים, שיברך להשם את הברכה שהוא מקבל את הדין כמו שהוא מברך, זה משהו שהוא לא אנושי. במילים אפשר לומר את זה, אבל איך זה יכול להיות דבר הזה כפשוט? אם אומרים הכוונה להאמין שזה הכל לטובה, לדעת שיש כאן בעל הבית בעולם, ולמרות שאני בפירוש לא מרגיש ככה. כלומר, יש כאן שאלה, האם שייך לדרוש מהאדם שבהרגש לבובוי יהיה באותו הרגש? באמונה, בידיה, כן. אבל בפור ממש מה, הוא יכול לקבל את זה באותו מצב של שמחה? זוכר שפעם בהתוועדות הרבה אמר על עצמו, מישהו כתב נגד הרבה, נגד חסידס, נגד הרבה, רחמון ליצלן. והוא כתב כמה פעמים ונייצא ככה ב... אז הרבה דיבר משהו בעניין הזה, דיבר על העניין. ואחר כך היה עוד פעם, שהרבה אמר, להגיד שאני שמח עם כל מה שהוא כותב נגד חסידס ונגד להגיד שאני שמח בזה וממש אני מגליק לך פונדם, אני לא יכול להגיד. זה שזה לא גורם לי שום עניין של חלישות בשום פוני ואיפן, זה לא גורם לי שום חלישות ושום דבר, ועד הרבה. אבל להגיד שאני שמח בזה, הרב אמר, כן, יש זאת ניחל תנדה, אני לא יכול להגיד שאני נמצא במדרגה הזו. כך הרב אמר על עצמו. זה היה משהו לא אישי. כתב משהו נגד, כתב ככה טור אחרי טור, ויצא במלחמה. ככה, רמה, זוג, להתפעל, רמה, היה לחסידס היה מנגדים יותר גדולים, וניצחו אותם, וברור שיד החסידים על העליין, והאמת, אין שום ספק. זוג נזר בן צופריד, להגיד שאני שמח עם זה, אני שמח עם זה שזה. פשטות הכוונה לומר, להגיד שאני שמח שיהודי נכשל ונלחם איתי, להגיד שאני שמח עם זה, זה להיות שמח בכישלון של השני. יהודי שנלחם נגד חסידס, זאת אומרת שהוא נמצא, שהקליפה עוטפת אותו, איך אפשר להיות בשמחה מכזה דבר, שיהודי נופל לכזה כמו קליפה. צריך לבכות על זה שיהודי נפל לכזה מקום. רגע, מה מאמין הרבה בציפה שיש מקום לשמחה לדבר הזה, ורק כולו שמח לא? אני מספר סיפור, כל אחד ישאל אבא מן המסקנה, אני מספר את הסיפור. מה אתם מדבר על הבן ששומר מחשבה, דיבור ומעשה כל היום? מבין אדם פחות מבינוני, את הצייה של השמחה. הוא מדבר לכל אחד שהוא בן אדם ילוד אישה. בסדר, בן אדם מתמודד כל היום. זה לא קשור לבינוני, זה קשור פה למה כנושי. לא, אין פה שאלה לבינוני. תעזוב את העניין של בינוני, לא צריך לחפש לך מילים גבוהות. אדמור הזה כן שואל שאלה פשוטה. האם זה אנושי והאם זה שייך שאדם נברא עם רגשות, שמתי שהוא רואה הגרלה והוא זכה במיליון דולר, שהוא יהיה בשמחה באותו אופן כמו שהוא ראה את זה? האם הדבר הזה בכלל שייך? איך שייך דבר כזה? מה, זה דבר שהוא לא, זה במילים, איך אפשר לאותו דבר כמו שמחה סטוי ואני, שזה יהיה כמו שמחת הטובה הנגלית ונראית? זה דבר שהוא לא יכול להיות בכלל. איך יכול להיות דבר כזה? זה השאלה, איך זה יכול להיות? מה, שאתה דורש ממישהו, אחד הבעיות שדורשים מאנשים דברים שהם לא יכולים לעמוד בהם אפילו בהבנה, לא כל שכן ברגש ובמייסה. אז מה הפשט? חייב עוד הוא לבורך כמוי, שהוא יתחיל את הברכה ברוך אתה השם כמו זה. בסדר, זה אפשר, לא לשנות מנוסח הברוכס. כמו שם אני מתחיל ברוך אתה השם הלוקם הרבה טוב והמיטיב, גם פה אני אומר ברוך אתה השם אותו נוסח. אבל לקבל את זה בשמחה אותו דבר, מה הכוונה? איך זה יכול להיות? השאלה אם זה אפשרי, השאלה איך מגיעים לזה? כן, כן, בדיוק. זה הלכה כביכול, זה הלכה בשולחן ערוך, הגמרא מדבר, תראים לכל אחד מאיתנו. באמונה אין בעיה. בוא נדמה, השם בעל הבית, אז הוא בעל הבית. בסדר, שאני ארקוד אחר כך, מה לרקוד אחר כך? לרקוד באותו אופן, שבלב שלי יהיה לי אותו שמחה. כי גם זו לטובה, רק שאינה נגלית ונראית לעיני בשר. הרי בעצם, כיוון שהקדוש ברוך הוא עצם הטוב להיטיב, אז אין דבר רע יורד מלמעלה, הקדוש ברוך הוא עצם הטוב. כל מה שיורד מלמעלה זה טוב. השאלה, האם האדם יכול לראות את הטוב שבדברים? החלק הזה כן לכאורה. זאת אומרת, מכיוון שהקדוש ברוך הוא עצם הטוב להיטיב, הוא מחיה ומהווה את העולם כל רגע,
אז מישהו טוב מוחלט לא יכול לעשות דבר שהוא רע. השאלה אם אתה מרגיש את זה או לא. זאת אומרת, כשאתה רואה מישהו שהוא נפל ואתה מרים אותו, וכשאתה רואה מישהו שזקוק לטיפול רפואי ואתה לוקח אותו לרופא, והוא ידיד שלך, אהוב שלך, ברור שמה שלקחת אותו לרופא והרופא נתן לו את הזריקה, ברור שזה טוב מוחלט. למרות שפלוני אומר, אני מרגיש בזה זריקה, אבל זה היה פשוט להציל. אתה התעלפת, היית מצב כזה, שהיית חייב לקבל עכשיו איזה מכה כדי להתעורר מזה. זה, אם לא היית יכול לדוח ולגמרי. אז זאת אומרת, כמו שבגשמיות ברור לנו שמתי שאדם מקבל טיפול רפואי מרופא מסור שאוהב אותו, מידידים, אז בעצם הטיפול הזה הוא טיפול שהוא טוב במצב שהוא נמצא כרגע, למרות שבפועל הרגשה של האדם היא הרגשה שונה. השאלה אם זה טוב, זה טוב. הדבר הזה הוא טוב. השאלה אם אני מרגיש, לא, אני לא מרגיש שזה טוב, בפועל היה כאן זריקה. אבל ברור לי שהדבר מגיע למקום שהוא טוב. במקום שמגיע שהוא טוב, אז גם הפעולות הללו, למרות שהם לא מושגים, כביכול, למה אם מישהו לא מרגיש טוב, אז צריך לקבל תרופה מרה? למה אי אפשר תרופה מתוקה? ולמה צריך לעבור ניתוח? למה אי אפשר לרפות אותו בלי ניתוח? זה ברור שהניתוח הוא לטובתו. כי ברגע שכל הרופאים אומרים שהעיצה היחידה לנתח ולעשות משהו שינוי, וזה הכלים שיש לנו היום להציל את הבן אדם, אז ברור שזה לטובה. שאלה למה במצב של חולי זה הדרך היחידה שכרגע ישנה. אבל בעולם הרפואה שאנחנו יודעים כרגע שזו הדרך היחידה לרפות אותו, אז כרגע עשו את הדבר הטוב ביותר. ומכיוון שבשורש הכל טוב, מכיוון שהכל בא ממנו יתברך והוא טוב, הרע נוצר רק אחרי הצמצום והכל מתחיל ממנו, לכן הדברים הם בעצם טוב. נשאלת השאלה, למה הדברים האלו לא נראים כאן כטוב גלוי? אם הם באים מהקדוש ברוך הוא שהוא טוב, מדוע זה לא נראה כאן טוב? כי היא מעלמא דאיזקסיה שלמיילא מעלמא דאיזקליה. למדנו בזוהר שיש עלמא דאיזקליה ועלמא דאיזקסיה. עלמא דאיזקסיה זה בדרך כלל עולם האצילות ולמעלה, ועלמא דאיזקליה זה עולמות בריאה, יצירה, עשייה. עלמא דאיזקסיה, כוונו לומר, עולמות המחוסים והסתומים, שהאור האלוקי נמצא שם, אבל הוא מתכסה. הוא לא בא לידי גילוי. מה הכוונה הוא לא בא לידי גילוי? אין אפשרות שהנבראים יכירו ויחושו את אותם דברים. על דרך ההבדל שבין מחשבה של האדם לדיבור של האדם. מחשבה זה העולם המחוסה. אבל במחשבה, אדם חושב דברים עמוקים, גבוהים. בדיבור, האדם מצמצם את הדברים למקום יותר גלוי ומצומצם. כל דבר בעולם הזה הגיע בשורשו מהעולם המחוסה. הוא עבר כמה וכמה צמצומים עד שהוא הגיע לעולם הגלוי. בעולם הגלוי הדברים מצטמצמים. כי כמו שממחשבה לדיבור, אני מצמצם את הדברים שיהיו גלויים וקשורים למציאות של זולת, שיכול להבין ולקבל את הדברים. אז כל דבר שמגיע לעלמא דאיזקליה, השורש שלו בעולם המחוסה. בעולם המחוסה לא כל אחד יכול להבין את הדברים. כמו שרב ותלמיד, אם הרב ינסה להעביר לתלמיד את מה שהוא חושב ולא יסביר את הדברים באופן מצומצם, אז התלמיד לא יוכל להבין את הדברים. כי עולם המחשבה של הרב זה עולם הרבה יותר עמוק, הרבה יותר רחב. שם הדברים חושבים אותם אחרת, ובכלל, התפיסה של הרב היא תפיסה שונה. לתלמיד הוא צריך לדבר באופן מוגבל שהוא יקבל את הדברים. אבל בעולם המחשבה זה עולם יותר רחב, יותר רחב ויותר עמוק. כדי לקלוט את הדברים איך שהם במחשבה, הרב מתחיל לדבר, זורק דברים, אני לא יכול לקלוט את הדברים. כשהרב מצמצם את זה לדיבור ומוריד את זה, אז מצד אחד אני שומע רק קטע אחד מהדברים, שהקטע הזה כרגע הדבר עוד לא מבואר אצלי בתכלית, אבל במקור של הדברים, איפה שרואים את הדברים מושלמים, מתי שרואים את המחשבה השלימה של הדברים, לא באופן שצמצמתי את הדברים לידי דיבור, שאז גיליתי רק משפט או כמה משפטים ששייכים למקבל. שאני רואה את כל התהליך בעצמו, מתחילתו והצפו, איך שהוא נמצא גם בחלק המחוסה, לפני שהאור האלוקי ירד לצמצום, אני רואה את הדברים נכונים. יוצא פה דבר מאוד מעניין, שהצמצום גורם פה דבר הפוך. ברב ותלמיד, בדרך כלל, שהרב מצמצם, אז הפוך, הרב נותן לתלמיד דבר שהוא יכול לקבל. מצמצם למה שהתלמיד יכול לקבל. פה יוצא הפוך.
שהדברים במקורם שרואים אותם במקום הגבוה, לפני שצמצמו אותם ורואים את כל העניין, איך שהוא נמצא במחשבה של למעלה, במקום השלם, שם רואים את התמונה השלמה בעולם המחוסה, ששם בעצם הדברים גלויים באמת, אבל הם גלויים בעולם המחוסה, שם רואים את התמונה השלמה והמלאה. כשהדברים מצטמצמים, אז פה הצמצום גורם שאתה רואה רק חלק מהדבר, והחלק הזה מהדבר הוא חלק שאתה לא רואה עכשיו דבר מחובר לשורשו, אתה לא רואה איך שהדבר נמצא בעצם העניין. אתה שואל מישהו שאלה, ועוד שאלה, אתה רוצה להביא אותו לביור, אבל הוא שומע כרגע את השאלה. השאלה הזאת היא כרגע סותרת לו עניין שלם, אבל בעצם השאלה הזאת היא שאלת פתיחה של הבנה להבין את העניין כולו. אז למרות ששאלתי אותו שאלה ועמדתי אותו בסימן שאלה, זה כדי שהוא יחשוב, ואז שהוא יחשוב פתאום הוא יגלה איזה עומק, ואז אני עוד פעם שואל אותו שאלה, ועוד פעם הוא רואה שנסתר אצלו מה שהוא הבין, ולאט לאט הוא רואה את העומק של הדברים בתכלית. אז זאת אומרת, מה ששאלתי אותו שאלות, שהשאלות האלו היו שאלות מגבילות, והם באמת צמצמו, הצמצום הזה הפריע. הייתי רוצה לתת לו לכתחילה את כל העומק שיש לי, שיראה איך שהתמונה אצלי מוארת במחשבה, כשאצלי אני רואה את הדברים מושלם. הוא לא כלי לזה, הוא לא יכול לקבל כרגע את הדברים. אם אני אתן לו כרגע את הדברים איך שנמצאים בעולם המחוסה והמושלם, שם הדברים נמצאים בשלמותם, הוא בתור מוגבל לא יכול לקבל את הדברים. ושהוא מקבל רק את השאלות, פגשתי אותו, במקום להסביר לי, הוא שאל אותי שאלה. עניתי תשובה, הוא שאל אותי עוד שאלה. שאיר אותי נבוך עם שאלות. אבל השאלות הללו היה כדי לגרום לך חשיבה מחודשת בהבנת כל העניין. ואז פתאום שאתה מתעמק איזה שאלות שאלו אותך, אתה מבין לאיזה עומק רצו להביא אותך, שמה שהבנת לכתחילה לא הבנת כלום. הפוך, השאלות הללו שגרמו לך חשיבה מחודשת, נתנו לך הבנה הרבה יסודית, הבנה יסודית ועמוקה ביסוד העניין. אז קלטתי איזה קטעים, המפגש היה מפגש שלא עניין לי. אם הוא היה נותן לי משהו שהיה מבאר לי, אתן את זה מסייע לך, ומי ששאל אותך שאלות, וכביכול מביך אותך, אתן את זה מסייע לך, אומר, תשמע, זה משהו שייך, לפה אני מביא אותו. מי שיכול להגיע לעומק יותר, שואלים אותו, זה שאלה. והשאלה זה רגע של בלבול, סתר לי את הבניין, אבל בעצם מביא אותך למקום יותר עמוק, לחשוב את הדברים ברמה הרבה יותר גבוהה. זאת אומרת, בעולם הגלוי אתה מקבל את הדברים בצורה מצומצמת, ולעיתים זה לא מובן, למרות שהשורש עליהם במקום יותר נעלה. היה איזה יהודי, לא עלינו, שאיבד בן משפחה, הוא שאל את הרב, איך אפשר להסביר את הדברים? הרב אמר לשואל באמצעות מישהו, שלענות לו תשובה על השאלה, צריכים לדעת את העבר, את ההווה ואת העתיד של אותו מקרה. ואז שרואים את העבר, ההווה והעתיד, אתה רואה את התמונה השלימה, כשזה בעולם המחוסה. שם אחר אתה לא רואה את זה. צריך להתחומם למקום יותר גבוה, ולראות מה הדברים היו לפני זה, איך הם עכשיו, ואיך הם יהיו קדימה. זה אותו בן אדם, אותו בן אדם, אותו נשמה, ואותו פעולה, ואותו דבר. ואז שאתה רואה את הדברים באופן כזה, אנחנו נמצאים במקום שרואים את הכל ועל מדיד גליה. בעולם מצומצם. אתה רואה את הדברים במקום מסוים, בזמן מסוים. אתה רואה את ה-70-80 שנה, וככה אתה צריך להכריע על הדברים, להחליט אם הם טוב או לא טוב. כי נמצאים בעולם שהוא מוגבל. אבל כדי לראות תמונה שלמה, ולהבין את הדברים, אתה צריך לראות את העבר, את ההווה ואת העתיד, לראות את ההיסטוריה השלמה של אותו בן אדם עצמו. שבדרך אגב, כל עניין הגלגולים על ידי זה מיישב הרבה דברים. מיישב הרבה דברים שרואים דברים ויודעים דברים, מעולם, הבעיה שאתה רואה רק כאן, אתה לא רואה דברים, אז אתה, מה שנראה לך כן זה לא ולא וכן, כי אתה לא רואה את התמונה השלמה. דור אילך ודור בו זה אותו דור. ברגע שאתה רואה את הדור שהלך ואותו דור שבא, תבין שבעצם זה אותו דבר בלבוש אחר, אבל זה אותו מציאות אחת, זה מציאות אחת, זה לא מציאות שונה. זה אותו מציאות שהיא נשלמת, ושלב אחרי שלב אתה רואה את התמונה שהיא תמונה שלמה. בשביל זה צריכים להוריד את המסך ולראות דברים השם בעל מדיד קסיה. אבל דבר ראשון, הידיעה המוחלטת, שמכיוון שהוא עצם הטוב להיטיב, מכיוון שהכל מתנהל על ידו, אז יש כאן תמונה שלמה עם מקום יותר גבוה. זה יותר נעלה ויותר מרומם מהמקום היותר נעלה, אבל זה כרגע לא יכול להגיע לידי גילוי. לעוצם גדלות הדברים, זה בעצם מה שהגמרא אומרת במועד קוטון, שרב שמעון בר יוחאי שלח את בנו להתברך מאנשים גדולים, והם במקום לברך אותו אמרו לו מילים קשות,
ואז הוא חזר לרשבי והוא אמר, אמרת לי שהם אנשים גדולים, תראה מה שהם אמרו לי. אז הוא הסביר לו, אנך כולו ברכת, הוא הסביר לו את השם ברכו. הוא שואל אל תרבה, למה היה צריך להגיע בצורה עקומה? למה לא אמר את הדברים בצורה גלויה? הסביר אדמור הזקן בליקוטי תורה, שמכיוון שהוא רצו להמשיך עליו ברכות ממקום יותר נעלה, אז הם הסתירו את הדברים בצורה סתומה. כי כשאתה ממשיך למישהו דברים מעולם הסתום, אתה מדבר את הדברים בצורה יותר סתומה ונעלמת. על פי חסידות מבואר בפן עמוק יותר, שמתי שרוצים לברך מישהו, כדי שצד הקליפה לא ינגד, אז אומרים את זה בצורה נסתרת, כדי שהדברים יוכלו לעבור את הסדר השתל שלו. אז זה נראה דבר סתום לכאורה, אבל בעצם הדברים הסתומים הללו מעבירים בתוכם דברים יותר נעלים. אבל בעצם אני מביא לך מסר ממקום יותר גבוה, אז המסר הוא במקום יותר גבוה, הוא סתום יותר, אבל הוא הרבה יותר טוב. המסר הגלוי, צמצמתי לך את המסר. בירחתי יותר ברכה מצומצמת. בירחתי ברכה יותר גבוה ממקום יותר נעלה, שלכן אמרתי אותה בצורה שאתה לא יכול להבין, כי בעצם זה מגיע ממקום ששם מדברים בשפה אחרת. השפה שם היא שפה שונה. יש לבבא סאלי חתן, חבדניק, קוראים לו רבי אשר אדרי. יש לו ילדים, היו לו ילדים בישיבה במגדל, היום כמה בנים שלו, בנים היום יש נכדים, היה בישיבה כמה פעמים בא לבקר אותם. שאלתי אותו שיספר דברים, סיפר כל מיני דברים מאוד מעניינים. סיפר שהוא הגיע ביהיה חתן שלו, איך שהוא נהיה חתן, שהוא הגיע בוחרים, הוא נתן לו יד, יחזיק לו, אז זה בחור יראי שמיים, הוא... סיפר איך כל השידוך היה, כל השידוך איך היה. זה היה כזה שידוך מלמעלה כזה, הוא אמר לבת שזה היה חתן, ו... זאת אומרת שהוא היה אצלו בהתחלה, אז הוא לא ראה שהוא אומר הרבה דברי תורה. שהוא לא בשקט. אומר, רק חשבתי על זה, פתאום הוא התחיל להגיד משהו מתורה או. מה, אדמור הזה כאן אומר בתורה או משהו ו... שבהתחלה, זה דברים שהוא בתקופת התקופה, היו מגיעים אנשים, היה מברך אותם, מקבל אותם, הסעודה. הפעם הגיע איזה בן אדם, איזה גביר גדול, והסעודה. ואומר רבי בסל נתפס עליו והתחיל לדבר איתו בערבית ואמר לו מילים כאילו, הוא אומר לי דברים שלא לא פשוטים. ובן אדם הזה היה ממש, הוא לא נסער בערבית. הוא אמר לו כל מיני, אמרת לו תגיד לי דוגמה מה הוא אמר. הוא אומר לי אני לא יכול לעשות לך זה, זה צריך להבין את השפה הערבית כדי להבין את הכללות האלו. אמר לו דוגמה, אמר לו אתה גוף בלי נשמה, הוא אמר לו כל מיני כאלה דברים מוזרים. הוא אמר, בקיצור, הבן אדם הזה היה כל כולו ניסר וממש התחיל ככה להחליף צבעים וזה. אחרי שהוא ראה שהוא ככה מאוד זה, אז הוא אמר לו, תדע, כל מה שאני אומר, כל המילים שאמרתי, הכל זה ברכות. זה הכל ברכות, זה כל מה שאני אומר, זה הכל ברכות. אבל כנראה צריך להגיד לו דברים, לפעמים כדי להשפיע על מישהו משהו ושיהיה כלי לזה, צריך להגיד לו איזה משהו ממקום יותר גבוה. אמר לו הדברים ש... פעם אחת הייתי אצל הרב, ראיתי איזה יהודי מגיע, דיבר עם הרב על משהו. אז הרב אמר, איך פרנן זחמר נית מדין ברוכס? זה פרנן זחמיתי בך ברוכה. אני מתעסק רק עם ברכות. הם, מישהו אחר, הם מתעסק עם מפך הברכה. זאת אומרת שצדיק אומר משהו, ורב שמעון שולח את הבן להתברך, ואומרים לו כאילו דברים מוזרים. אבות, מי אומר את הדברים? אם אומר לך איזה רב, תנא, צדיק, אז מה אתה דואג? אומר לך מישהו שהוא מחובר לעצם הטוב להיטיב, אז יכול להיות שהוא יגיד לך דבר לא טוב? יכול להיות דבר כזה? אתה לא מבין פשוט, אתה טיפש. אם יש לך עסק, יכול להיות שפה קדוש יגיד דבר לא טוב, יכול להיות דבר כזה? אתה לא זה דברים טובים. הקדוש אתה צריך להסתיר את זה. אנחנו צריכים לדבר בצורה גלויה שיבינו אותנו. אבל ברגע שמגיע משהו, יכול להיות מגיע במקום יותר נעלה, שלכן העולם לא כלי לקבל את זה. כמו שנראה בהמשך הפרק, אנחנו מבקשים שהדברים ירדו מעל מדיית קס אל עם מדיית גלי. זה תוכן הבקשה, ברוך השם מן העולם ועד העולם. שהברכה תהיה מהעולם המחוסה לעולם הזה. שאותו ברכה איך שהיא שם תגיע לעולם הזה באופן גלוי. לא רק שזה יהיה ברכה בעולם הנסתר. ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד העולם. שכמו שבעל מדיית קס רואים את הברכה באותם דברים, שיראו את הברכה גם כאן בעולם הזה, מן העולם ועד עולם, שיתקיים גם בעולם הזה הברכה. שלא יישאר רק, ברוך השם, בעולם העליון, שמה שיראה הברכה. שהברכה תיראה כאן בעולם הזה. לא רק בעל מדיית קסי, אלא שדברים יהיו בעל מדיית גלי. זה בלשון שמברכים,
שיהיה בטוב הנראה והנגלה, שאותם דברים שבאים מעלמדית קסיה, ירדו כאן למטה לעולם הגלוי. באופן כללי מבואר בחסידות, שהעולם המחוסה בא מאותיות של יוד קי של שם השם. ועולם הגלוי זה ווב קי. יוד קי ווב קי, יוד קי זה מוכין. ווב קי זה מידות. יוד זה נקודת החוכמה, היי זה בינה. מוכין זה מקום נסתר. מידות, האדם חייב איכשהו לגלות את הרגשות שלו. רואים האדם הזה שמח. מוכין, מה יש לאדם במוח זה נסתר. במוח בעצם אדם חושב הרבה יותר ממה שהוא מגלה דרך המידות. מידות זה מדוד, מוגבל. אני מודד ומגביל את מה שאני מבין. אני נותן לך להרגיש רגש מסוים ממה שאני מבין. במוח אני מבין הרבה יותר את הדברים. המוח הוא הרבה יותר רחב מאשר המידות. המידות הן הרבה יותר גלויות ומוחצנות. אבל המוחין הם הרבה יותר רחבים ונעלמים ונסתרים. אז עלמא דאיתקסיה מאיר שם המוחין של המיילו. במוחין של המעלה יש רחבות הרבה יותר מאשר המידות. כי מידות זה הרבה יותר מצומצם מאשר מויכין. הבעיה שהמויכין דלמיילו, כמו שהמויכין של האדם, אין אדם יודע מה שחברו חושב, איך הולך אצלו המחשבה, מויכין זה דבר נסתר. מי דסונות ישמע, אני תפסתי אותו כמה פעמים, איך שהוא דיבר ואיך שהוא הרגיש ואיך שהוא התבטא, אני מרגיש איפה הוא נמצא, המידות שלו זה מדוד מוגבל, אבל זה הרבה יותר גלוי. אז הנקודה של עלמא דאיתקסיה, ששם מאיר דברים בדרגה הרבה יותר גבוהה, וזה בעולם של המוחין. אז כאן שקורה למטה שיורד דבר מעלמא דאיתקסיה, ולא ירד והצטמצם בעלמא דאיתגליה, כלומר זה הגיע מאותיות יודקה של שם השם, אז דיברתי איתך, נתתי לך מסרים הרבה יותר גבוהים, נתתי לך פה עומק גדול, אבל לא הורדתי זה באותיות מוגבלות, ולכן קיבלת את הדבר איכשהו, אתה לא יכול להבין את זה. משל, תיתן למישהו שיכול לדקלם, תספר לו סודות, סודות ביטחוניים. הוא לא יכול להבין. אבל אמרת לו כמה סודות. מהשני, דיברת איזה דבר פשוט כמה מילים והוא הבין. בעצם, זה שיודע לזכור את המילים של הסודות העמוקים, ברגע שהוא איכשהו יצליח לפענח את הקוד שהוא קיבל, הוא קיבל משהו הרבה הרבה יותר גבוה. אבל מה לעשות? שהוא לא יכול להבין, אבל הוא קלט את המילים, אני זוכר את המילים שאמרו לי. השני, אמרו לו כמה משפטים שהוא מבין ויודע אותו 100%. גם מה שהוא מבין, גם מה שהוא התעמק, הוא קיבל משהו מאוד מצומצם. זה שגילו לו סודות, הוא אומר, הסודות זה צופן. אם תצליח לפצח את הצופן הזה, אתה, יש לך פה, נתנו לך פתרונות של מיליוני אנשים שקיבלת באותם דברים סודיים. אבל כרגע זה חידה. כמובן שכל אחד מאיתנו רוצה לקבל גם את הקוד וגם להבין אותו. שני הדברים ביחד. זה הפשט ברוך השם מן אוילום ועד אוילום. לקחת את הדברים איך שהם מוצפנים בקוד של המלאך שנמצאים בדרגה הגבוהה ביותר, ולפנח את הדברים שאני גם יכול להבין אותם. אבל הידיעה שזה מגיע מהקדוש ברוך הוא, וממקום יותר גבוה למעלה. לא רק שקשם, זאת אומרת קשם בעצם זה מגיע ממקום יותר גבוה. כי זה מגיע ממקום שלא היה פה כל כך צמצום. לא היה צריך להיות צמצום, נתת לך את התכנים לך שהם יותר גבוהים. תכנים שלא הייתי צריך לדבר בדיבור לצמצם את הדברים. העברתי לך את הדברים איך שהם נקיים וטהורים. כשתפתח אותם תוכל לראות גם את הטוב שבהם. אם תבין איך שהדבר נמצא למעלה, תוכל לפתר ברגע שאדם מוריד את מסך הצמצום, אז הוא יכול לקבל את הדברים איך שהם באים מיוד קי, ולהוריד אותם איך שהם למטה. כולנו מכירים את הסיפור שיש בקוסטו חכמנו, עם רבי שוע בן לוי שהתלווה לליהו הנובי. ושהוא אמר לו, אל תתלווה, אל תשאל אותי שאלות, עד שהוא שאל, אז הוא אמר לו, שאלת, אני אסביר לך, אבל זה יותר, אל תבוא יותר, יותר. אז כל הסיפורים שהיו, זה היה סיפורים מאוד מאוד מיוחדים, אבל הסיפורים הללו היו סיפורים מופלאים, והסיפורים המופלאים האלו לא היה אפשר להבין את הסיפורים המופלאים האלו אחרי שהסבירו את הדברים. אז שהסבירו את הדברים, אז הוא יכל להסביר את זה בצורה מובנת, אבל איך שזה היה נראה כלפי חוץ, זה היה נראה בדיוק הפוך. אחרי שאנחנו לומדים את הדברים ומבינים את הדברים, אז אנחנו פתאום רואים תמונה אחרת לחלוטין. רואים שהדבר מגיע ממקום גבוה, שם הדברים מובנים כן. אבל איך שזה יורד כאן למטה, זה יורד באופן מצומצם. הם מגיעים מעלמא דאיתקסיה, אבל הם עברו צמצום והטוב שבהם מוגבל. הכל מגיע מעלמא דאיתקסיה. השאלה, אם זה עבר את הצמצום של מעלמא דאיתגליה, או שהגיע מעלמא דאיתקסיה ישירות לכאן.
אז הדברים שיורדים בארמדיס גליה, הדברים הטובים הגלויים, עברו את הצמצום ונהיו טובים מוגבלים לפי העולם שלנו. והדברים המוחסים הגיעו ישירות מארמדיס קאסה ולא עברו סינון של ארמדיס גליה. אז קיבלו אותה במקום יותר גבוה, אבל במקום היותר גבוה הזה עדיין העולם לא כלי לקבל את זה. ברוך השם, אלוהינו ועדנו, מבקשים שהברכה הזאת, יחשב ארמדיס קאסה, תראית כאן ונוכל לראות גם בעולם המוגבל, איך שהדברים הלא מוגבלים הם באמת טובים. אבל כשזה מגיע ישירות מארמדיס קאסה, טוב מחוסה. צריך לבקש טוב מצומצם בארמדיס גליה. זה מה צריך לבקש. צריך לבקש דברים טובים, מוגבלים בארמדיס גליה, לא לבקש דברים מופלאים מלמעלה. צריך לבקש פשוט בטוב הניר והניק ודברים שאדם יכול להבין אותם כאן בתוך העולם הזה. זהו, שקוס הוא אשרי הגבר שתייסרנו יודקי. אשרי הגבר? שהאדם אומר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני שמח עם זה? הדיוק פה יודקי. מה זה יודקי? יודקי זה האותיות שמרמזים על חכמה ובינה, על העולם הנסתר והמחוסה למעלה. אז הפסוק אומר שיש לשמוח, למה אשרי הגבר שמקבל את ההמשכה מהעולם היותר גבוה. אז זה הכוונה שחייבו את האדם לשמוח באותו מידה כמו הטוב והנירה והניגלס, כי בעצם יש כאן השפעה אלוקית במקום יותר נעלה. עכשיו השאלה הולכת לצד השני, איך זה כשם? היו צריכים לברך יותר טוב, כי קיבלתי משהו יותר טוב במקום יותר גבוה, איך זה כשם? עכשיו, מה זה כשם? אתה אומר, נתת לי משהו הרבה יותר טוב, נתת לי דבר שהוא לא מצומצם, איך זה כשם? זה כבר שאלה אחרת, איך אפשר מקבל במקום יותר טוב, אז מה אתה אומר כשם? נתת לך כספת סגורה, אבל בכספת הזו יש מיליונים. נתת לך מזומנים שאתה יכול לקנות בהם אוכל. אבל פה אין ממש, קיבלת פה הרבה יותר. אלמא דאית קסיא. אלמא דאית קסיא. אלמא דאית קסיא. מה, מה? זה עולמות הגלויים. זה נקרא עולמות הגלויים. עולם היצירה זה עולם הגלויים. אלמא דאית קסיא, זה הכוונה לומר או בריאה או עולם האצילות. באמת, במדרש תנחומי, יש מדרש תנחומי פלא, שכתוב שאדם צריך לשמוח בייסורים יותר מהטובה שהוא מקבל. יותר. האמת שאנחנו מדבר לפי השורש של הדברים, שם, היות אנחנו חיים בעולם הזה, והאדם יש לו רגשות ומה שהוא רואה, אי אפשר לדרוש מהאדם שיהיה יותר ממה שהוא מרגיש באופן גלוי. אדם שמתבונן ושם לב שהחיים העיקריים שלו זה חיים רוחניים, כל העניין שלו זה עניין אלוקי, אז הוא יוכל לעורר בעצמו שמחה אמיתית, שהוא מתקרב יותר להשם, כרגע הוא מקבל משהו במקום יותר גבוה. כל זה, הכל מדברים בדיעבד, הכל בדיעבד, זה לא לכתחילה. כתחילה ודאי שאדם צריך לבקש בטוב הנירה והניגלה, שום פניבו, אנחנו מבקשים כל יום מקריאה התשובה של המיטה, תמחוק ברחמך הרבים, אבל לא על ידי איסורים וחלרים. זאת אומרת שזה לא יבוא על ידי איסורים, זה יגיע ממקום טוב, שלא נצטרך להגיע להסברים הזה. הקדוש ברוך הוא הרי כל יכול. תיתן מהמקום היותר גבוה ותיתן בלי צמצום, שהדברים יגיעו בצורה גלויה, מה הבעיה? מי מעכב בידו להביא את הדברים מהשם למעלה ולהעביר אותם למטה, במקום הנכון? מה, למה צריך להיות בכזה אופן? סימן לדובר שאנחנו מתקרבים לזמן הגאולה, שהיום כל הניתוחים כבר עוברים ללייזר. זה כבר יותר קל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לכם את הדברים יותר טוב, אני אתן לכם בצורה יותר קלה. כל הרפואה היום הולכת, רפואה טבעית, משחה, כל טיפולים כאלו, להשתדל כמה שפחות. כמובן, אנחנו לפני הגאולה, אז עדיין יש דברים לא נעימים. אבל זה שבכלל היום בעולם הרפואה עולים לדרגה אחרת, משתדלים לפתור דברים בפחות בעיות, אם זה על ידי הרדמה שפעם זה לא היה, או היום על ידי טשטוש, אבל גם הטיפול עצמו, הטיפולים היום יחסית הרבה יותר קלים מפעם, באופנים הרבה יותר קלים, זה הכל כי מתקרבים לגאולה, שאז בעצם ארמדיס קאסה יבוא לארמדיס גליה באופן כזה שלא יצטרכו, שיגידו, טוב, תקבל משהו מעל יותר גבוה. הרי אתה אומר לי, בעצם זה יותר גבוה. תן לי כלים לקלוט את הדברים עכשיו בעולם היותר גבוה. בסדר, אני אקבל את הדברים יותר. אתה משאיר אותי למטה ואתה אומר, ואני אתן לך, מי מעקב ביודה לרומם את האדם, זה קצת לטשטש את הצמצום. תשטש את הגבול של האדם, לתת לאדם כלים שיוכל לקבל את הדברים שנמצאים למעלה, שהדברים יעברו לארמדיס גליה, כן? כביכול, תן לי לראות את הדברים איך שאתה חושב עליהם, תעביר אותם לעולם הדיבור שאני גם יבין אותם. למה זה צריך, למה זה מוכרח שאם אתה נותן לי את עולם המחשבה, אתה צריך לתת לי בכזה אופן. תן לי את הדבר יותר טוב, תן לי בכזה אופן שאני כן יכול להבין. הרי אין פה מצידו יתברך, אין שום מניעה. לקראת זה הולכים, אנחנו מתקרבים לשם. זה לא יישאר, המצב הזה לא יישאר.
כי ברגע שהתבטל הצמצום, אז זה התבטל כל הדברים האלה. התבטל העניין של סמכים באיסור, חס ושולם. סמכים באיסגלוס אלמדי איסקסיה, שבא בטוב הניר והניגלה. זה חלק מהגלות, זה חלק מהצמצום, שזה צריך להגיע בכזה אופן. שצריך להגיד ביורים, שהקדוש ברוך הוא טוב, רק אני לא יכול לקבל את הטוב המוחלט, אני מקבל בכזה אופן. הוא טוב, הוא מוחלט טוב, שהטוב הזה יתגלה גם באופן של טוב גלוי. זה גוף החלק מהצמצום של הדברים, היינו צריכים להגיע בכזה אופן שאני צריך להסתיר את הדברים. זה מכיוון שאין לי כלים לקלוט את הדבר. מכיוון שכרגע הקדוש ברוך מצד בחירה חופשית, לא רוצה שיהיה עדיין שהדברים לא יהיו גלויים באופן מוחלט. אבל זה חלק מהבעיה של הצמצום והחושך, שהדברים המחוסים לא יורדים ככה לעולם. אתה צריך להיפטר מן העולם הזה, ולהגיד לו, אבל אתה מגיע לעולם יותר טוב. אז זה חלק מהבעיה, לא עושה את לא ולא יהיה, זה יהיה בילה מובץ לנצח. אתה רוצה להגיע לעולם יותר טוב, תישאר כאן בעולם הזה, תעלה בדרגה למדרגה לדרגה, אתה לא צריך לעזוב את עולם הזה כדי להגיע למקום יותר טוב, תהיה כאן, וכאן הקדוש ברוך הוא ייתן לך את הדברים, איך שהם בדרגה יותר טובה. זה, כל הסיפור הזה קשור עם העניין של הצמצום. שזה צמצום וכיסוי, שלכן צריך להגיע היום לכאילו, לכאילו תהליכים. זה לא התהליך, בעולם, שהיום חי הכל על פי הצמצום, והצמצום יש לו כמה וכמה רובדים, אז הדרך להעביר דבר טוב, היום זה באופן כזה. אבל זה לא התכלית ולא האידיאל, ולא שישארו בזה חס ושלום. ודאי שלעתיד לבוא יהיה גילוי מעל מדי איסקסיה, ויבוא באופן גלוי, באופן של טוב גלוי ומופלא, שירגישו את זה כאן בעולם הזה. צריך לזכור שכל דבר בלתי רצוי שמגיע היום באופן כזה זה כתוצאה מהצמצום ומהחושר ומהגלות. ברגע שהתבטלו כל הדברים האלו, אז לאט לאט תראו את הדברים איך שהם בשורשם, לא יצטרכו להגיע לכלים כאלו ולאופנים כאלו. לא כן אמרו רבי סיינו זל, כי השמחים בייסורים עליהם הכתוב אומר ואוי אבוב כצייס השמש בגבורוסי. אז הם אומרים אלו ששמחים בייסורים, אז הם מקבלים את האיסורים ושמחים בזה, הם נקראים אוהבים של הקדוש ברוך הוא. והשכר שלהם, שהם יזכו לראות את צאת השמש בגבורתו. הדבר הזה יש כמה שאלות. דבר ראשון, למה מי ששמח באיסורים אוהב את השם? ומי שלא שמח באיסורים לא אוהב את השם? אני שמח רק בטבע גלוי. לא אוהב את השם? המדד שאני אוהב את השם רק אם אני שמח באיסורים? אחר כך מה מידו כנגד מידו שהם זוכים לצאת השמש בגבורתו? איזה מידה כנגד מידה זה? איזה? הם יראו את צאת השמש בגבורתו. מה? הם יראו את הזריחה? מה הם יראו את השמש? מה המעלה של זה? נקודה היא ככה, שהמבחן של האהבה זה ברגע שמישהו שאוהב שלך אומר לך משהו שאתה לא מבין אותו ואתה ממשיך לחבק אותו. זה סימן שאתה באמת אהבה נמדדת ברגע, לא שאהבה נוצרת. אהבה תמיד נמצאת. גילוי האהבה זה ברגע הזה. יש פסוק בתילים. ילמני צדיק חסד, שמן על ראשי. אם אתה זוכר שהרב אומר לך איזה וורט, חסידים ידעו אם הרב נתן פעם פסק, זה מאה וגדולה. מה הפירוש? יש חסידים שהם לא היו כלים בכלל. כל דבר הרב אמר להם ישר כוח, תודה, וזה מקורובים, חסידים מקורובים. כל הזמן קיבלו ישר כוח כל הזמן. היה חסיד שהרב אמר לו, אני מתפלא עליך, איך זה יכול להיות דבר כזה? מה מתפלא ומה זה? אז הפוך. אצל זה אחר. אנשים שכל הזמן, כל הזמן ליטפו אותם, זה כמו שמישהו להבדיל בהתוועדות, שאתה כל הזמן מקרב מישהו, מקרב, זה לא תשמע, הוא לא כלי בכלל, אי אפשר לדבר איתו על כלום. הדרך היחיד רק ללטף אותו, אולי ככה הוא איתו, אולי. מישהו שאתה לא תשמע, תדע שאני אוהב אותך, אז בוא נדבר לעניין. בוא נדבר בלי כפפות, כי אני אוהב אותך. אבל אם באמת זה מגיע מאהבה, זה לא גילוי, אני לא יוצר את האהבה. מכיוון שאני יודע שאני אוהב אותו, ומכיוון שהוא יודע ומרגיש שאני אוהב אותו, אז אני יכול להגיד לו מילה מתוך האהבה, מכיוון שאני יודע שהוא כלי לזה, והוא רוצה לשמוע את זה ממני. לפעמים אתה רואה שמישהו עד רב אומר, תגיד לי מילה אמיתית, אני יודע שאתה אוהב אותי. זה שאתה כל הזמן ככה, אתה מלטף אותי, אתה לא אכפת לך ממני. לא אכפת לך, אז אתה התייאשת ממני, או שאתה אומר שאני בכלל לא כלי לשום דבר. זה היצעה היחידה, כל הזמן אנחנו אומרים להגיד לך תודה, וזה אין מה לעשות איתך. רק ככה אתה מבין. השני אומר לו, אתה רוצה כבר להתוועד, אתה רוצה? בוא נתוועד פעם אחת. בוא נגיד לך, אם באמת, בוא נדבר, בוא נוריד, תפסיק.
היום אנשים כל כך מפחדים, וכולם היום בסוד הקליפה החדשה שנקראת האכלה, האכלה. צריך להכיל את הכל ולהסביר לכולם, וככה כל דבר כזה פחד וזה וזה, וכולם היום רגישים, כולם היום ייסו פעם, תמיד היו רגישים. היום הרגישות עברה לסף לא רגיל, כל דבר שאומרים לבן אדם הוא לומד 10 פשטים, ככה התכוונו, ככה התכוונו, לומדס לפה ולפה ורק סיפור. התגלגלו נשמות אחרים מעולם אחר, התגלגלו בהרבה אנשים, ואז כל דבר ככה וככה וככה וככה, ועד שאתה אומר למישהו איזה משפט צריך לצ'י טווילס, והכל זה מצד שאתה לא אוהב אותו. כי אם היית אוהב אותו, אם לא תשמע, נו, גיישן וייטר, תעסק, ילמני צדיק חסד, שמן על רוישי. נתת לי שם, נוי זה, אמרת לי, ניערת אותי. אם אתה זוכה שמישהו מנער אותך, כי הוא אוהב אותך, סימן שזכית בחבר טוב. זכית בחבר טוב, אפשר לדבר פתוח, אפשר לדבר אותו, כי אי אפשר לעשות הצגה בדברים האלו. או שאתה שם או שאתה לא שם, אתה לא יכול. אחד אומר, אני חושב שאני חבר שלו, אני אעשה לו טוש חם. זה לא מספיק. אתה צריך להרגיש את זה והוא צריך להרגיש. לי נדמה שאני אוהב אותו, אבל הוא בכלל לא חושב שאתה אוהב אותו. אתה לא יוצר אהבה בשעשמת שאתה עושה לו ילמני. כשאתה מתחיל לרדת עליו, אתה לא יוצר את האהבה. מכיוון שאתה אוהב אותו, אז אתה אומר לו, תשמע, בוא נדבר. מכיוון שאתה אוהב. ואז הוא אומר, תשמע, ידעתי שהוא אוהב אותי, לא ידעתי עד כמה אתה אוהב אותי. פעם בהתוועדות מישהו אמר, אני יודע ככה אתה אוהב אותי, עד כדי כך. מישהו תפס מישהו בהתוועדות, וככה דיבר איתו מלב ולב, אבל עשה איזה ביד, הוא לא יודעת, כזה אהבה, כל כך אתה אוהב אותי, כזה אהבה. האמת שזה ככה. אלו שכל הזמן, כל הזמן מחבקים רק למחמאות, אין בזה אהבה אמיתית. אין בזה אהבה אמיתית. אין בזה אהבה אמיתית. לא צריך להדר בזה, זה לא, זה, אין. זה משהו אחר לגמרי. היום התבלבלו המושגים. אם אני מחכה לך שלום, להיכנס בו בהתוועדות. זה סתם, זה טיפשוס, זה לא מודע, שוב תן לו להסכים. כמובן אמר, באמת, אם יש פה איזה רגע של אהבה, אתה אומר, חיכיתי שנוכל לדבר מלב אליי, חיכיתי לדבר על זה, חיכיתי לספר רמה, לספר לך, לדבר על דברים, להעמיד דברים על דיוקם נכון. זה צריך להיות משני הכיוונים, שהשני אומר לך, אני באמת הרגשתי כמה אכפת לך מעניין, והרגשתי כמה אכפת לך ממני. כמו שכתוב ביום יום שאסרו שיהיה מלבנת רעים, לא באופן שיגרום, זה לא יכול להיות לכם, לא כל הרוי צילית לסשם. אבל הפוך, במקרה הנכון, שמישהו כן אומר לך ואתה יודע שהוא אוהב אותך, אתה אומר, תשמע, אני מודה לו על המילים שהוא אמר לי, אני פשוט מודה לו על המילים. אני ידעתי והרגשתי שהדברים נאמרו באהבה אמיתית, בדאגה אמיתית, במקום הכי נקי. שמספרים מאדמור הרעייץ מסתער התוועדויות שהיה. גם היום יש כאלה דברים. אתה רואה שהוא מתאר, הוא אמר, מספר שרב אייזיק ורבי לילה התוועדו, הוא דיבר והשני בכה, והוא קיבל את זה בכזה אהבה, אתה שומע שהתקשורת הייתה תקשורת ש... בואי אבו, קצת שם זה גבורוסה. ואת יוצא שהקדוש ברוך הוא לפעמים, בנמשל פה, לפעמים הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, מראה לך, מגלה לך את האהבה, זה לא נוצר אהבה. יש פה איזה גילוי אהבה. מה זה קצת שמש בגבורוסה? ואת אני קולט, יש את השמש איך שהיא מכוסה עם נרתיק. שאז צריכים להתחשב באוילם. יש השמש, בואו נדבר בלי נרתיק. זה פברינג, הם מדברים בלי נרתיק, מדברים. אז אוי אבוב קצי שמש. היום הקדוש ברוך הוא, כל אלו, כולנו המוגבלים, הקדוש ברוך הוא נותן את השמש עם המגן. אבל לפעמים הוא אומר, אפשר לדבר בעברית, אפשר להתרומם, ניתן לך את השמש בעצמה. אז אוי אבוב זה הסימן שלו. עוד פעם, זה לא חס שלום שום הסדק לאיסורים, לא זה. זה יותר להבין את העניין שלפעמים קורה איזה משהו של עיכוב מסוים על משהו וזה, ואתה צריך להבין שיש פה משהו יותר נעלה. וכמה שאנחנו יותר נבין את הנקודה הזאת ונאמין בזה ונחיה עם זה, אז בעצם נזכה לראות באמת את הטבע. אני קולט מה שהוא אמר לי. אני קולט מה שהוא אמר לי. זה הפשט בטילים. אומרים איזה כזה מהר. ילמני צדיק חסד, שמן על רוישי. מה, מה, מה? אם הוא צדיק והוא אמר לי איזה משפט והיה זה, אז החסד לא יכול להיות שלו. אם זה מגיע מבטא שזה חסד. השם יעזור בעזרת השם שיהיה הכל בטוב הניר ואני לא צריך להגיע להסברים. כי להסביר לי שאתה אוהב אותי זה לא טוב. אל תסביר לי שאתה אוהב אותי. שאני ארגיש שאתה אוהב אותי. אם צריכים הסברים, אני צריך להסביר לך שאני אוהב אותך. יש לי סימן כי הייתי אלמני, זה הסימן. זה השווח הסימן, צריך שיהיה בלי כאלו סימנים. עכשיו זה צמצום, זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב של צמצום. אז בצמצום אני לא יכול לתת לך את כל העומק של הדברים.
נהיה יותר כלים לקבל את זה, ואז נהיה כלים לקבל את הדבר שהדבר הנקי, אמיתי, שהוא טוב. היום, אני לא יכול לתת לך את הכל, אתה נמצא במוגבל, אני יכול לתת לך רק את הדבר המוגבל. נהיה כלים, הצמצום, אנחנו נזדחף, נוכל לקבל את הדברים במקום יותר גבוה, לקבל אותם נקיים וטובים, נהיה כלים לקבל את הטוב האמיתי במקום. תרומם, זה לא עשית לו, ויהיה את הגילוי הזה, ולא יהיה בזה שום עניין בלתי רצוי, תקבל את זה. דוגמה לדבר, שיהיה קל להבין את זה, בשמי ובסילל. היום אני לא חכה בסילל, לא עשית לו, ואני לא חכה בשמי. אז מה, פשוט רוצים להחמיר עלינו לעתיד לבוא? לעתיד לבוא אנחנו נבין שהחומרות של בשמי זה העבירה הכי גדולה. היום אומרת, שמע, אני לא יכול ללכת לך בכאלו דיוקים. אתה לא כלי בכלל זה. אני חייב לכם קצת לעגל פינות. זה יש רצון השם, שכרגע עתיד לבוא, אתה תעמוד יותר קרוב לשם, תגיד, אני לא מוכן לעגל פינות. אני לידון רוצה לדייק 100%. לדייק כי אני אוהב אותו. הדיוק הזה, אז הלוך חכה בשם, אז מה, חומר ישראל, זה לא יהיה חומר שפתאום, מה, פתאום אתה רוצה להחמיר עליי? אתה עושה לי יותר קשה? מה פתאום? בגלל שאני קרוב אליך יותר, אני מרגיש אותך יותר, לא מוכן לפספס אפילו מנקודה אחת, אני רוצה להיות מדויק בתכלית. אנחנו נהיה כלי למשהו יותר, נהיה כלי לבשם, לא חס שלום, יענישו אותנו, מעכשיו יחמירו עלינו יותר. מה פתאום? זה לא יהיה חומרס. זה יהיה הידור מצווה שאתה קרוב יותר, אתה רוצה יותר להדר. אתה רוצה כדי מרגיש את הטוב טעם, מרגיש את הרייכקייט, את השירות של הדבר, אתה רוצה יותר. אתה תרגיש את התענוג. אם יישאר על מדיסקסי ואיסורם, אז מה עשינו? שום דבר. פוך, נתקרב למקום כזה שתרגיש בדיסקסי את הטוב טעם של הדבר. תרגיש את הטוב טעם של הדבר. שהכל יהיה בטוב ונראה ונגלה למטו מסורת פוחים, בלי פלפולים, בלי בליאורים, בלי הסברים שאוהבים אותנו. שהאהבה תהיה גלויה, צרופה, בלי הסברים.